אחי, כמה אהבתי אותך, וכמה הרבה אחרים אהבו אותך. איך לקחו לנו אותך בכזאת אכזריות. הרבה אנשים התקשרו אליי לשתף אותי בסיטואציות שהיה להם איתך, תמיד של כיף ושל סבביתה. גם אני הזכרתי בכל הדרך שעברנו ביחד, ואיך תמיד היה כיף, ואיך הדרך הזאת נגמרה מהר מדי. מתגעגע נורא נורא. נזכור אותך תמיד, יהי זכרך ברוך.